אבא ואמא לא יכולים לחיות ביחד, זה קשה להם, אז אי אפשר בכוח, אי אפשר להכריח אנשים. אתה מבין? זה לא משהו שאפשר להכריח בכוח. אבל המצב הנפשי שלי לא טוב. לא שמעתי. המצב הנפשי שלי לא טוב. תראה, אני יודע שהמצב הנפשי שלך לא טוב, אני שמעתי מאמא שקשה לך, ואני יודע שאתה עובר תקופה קשה, ותיקח בחשבון שגם אמא עוברת מכיוון שלאמא גם קשה, עכשיו היא לבד. כל האחריות עליה זה מאוד מאוד לא פשוט, מכיוון שעכשיו היא לבד, ואתה יודע, היא עובדת פה כל כך קשה, אין לך מושג כמה לאמא עכשיו קשה, אין לך מושג אפילו כמה קשה לה. היא עובדת כל כך קשה פה, אתה לא מדמיין אפילו כמה שקשה לך. אין לך מושג. היא עובדת כל כך קשה, יש לנו בוסית חדשה, קוראים לה רונית, והיא מעבידה אותה מאוד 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 קשה, והיא נותנת לה כל, היא זורקת אליה עוד עבודה ועוד עבודה, ודליה ממש רואה תחת העומס, נורא קשה לדליה. אני לא יודע כמה שקשה לדליה לעבוד, ורק הבוסית שלה מטרידה אותה כל הזמן, נורא קשה לה. דליה ממש, יום אחד היא באה אליי, ממש עם דעות בעיניים, היא אומרת לי, אני לא יכולה כבר, אני מתמוטטת. נורא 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 קשה, מאוד מאוד קשה. זה ממש אין לך מושג כמה שקשה לה. היא עובדת נורא קשה ואתה צריך לנסות להקל עליה, כי לא רק לך קשה, גם לאמא מאוד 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 קשה. מאוד קשה. אבל קשה לי שאני אבא בבית, יש לי חרדות, אין לי תעסוקה. תראה, אני יודע שקשה לך כי אין לך תעסוקה ויש לך חרדות, אבל במצב כזה הכי טוב לנסות פעם לדבר עם אמא, פעם לדבר עם אבא. ואולי גם אמא תנסה לקחת אותך לרופא, אולי יוכל לנסות לתת לך משהו שקצת יעזור לך, קצת יעזור לך קצת להתגבר על החרדות. אז אולי הרופא יכול לעזור לך. אמא תיקח אותך לרופא והוא יכול להסביר לך ולתת לך קצת עזרה בדברים האלה. אבל מה שמאוד חשוב בינתיים אתה צריך לקחת בחשבון שלאמא נורא נורא קשה. אתה לא יודע כמה שלאמא קשה. הריספרטל הזה לא עוזר לי. לא שומע, מה אתה אומר? הריספרטל הזה לא עוזר לי. אז זה מה שאני אומר, אמא תיקח אותך לרופא וינסות לתת לך משהו אחר. מפני בינתיים אני מבין שהריספרטל לא עוזר, אז כנראה זו תרופה שלא מתאימה לך ולא טובה לך. כרגע זה לא טוב, אוקיי, בסדר, אבל יתנו לך משהו אחר, אבל בינתיים אתה צריך גם לשתף פעולה ולעזור לאמא גם כן, מכיוון שאמא לא מסוגלת, ותבין שאם לאמא יהיה קשה יותר, אמא בסוף גם כן תתמוטט. ואמא פשוט לא מסוגלת יותר, אתה צריך לעזור גם לאמא. גם לאמא מוכרחים לעזור. מוכרחים לעזור לאמא. זה דבר מאוד מאוד חשוב, לעזור לאמא, להשתדל גם, לעזור לה. מוכרחים. מוכרחים לעזור גם לאמא. מאוד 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 קשה. מאוד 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 קשה. לאמא ממש לא קל עכשיו. היא צריכה בינתיים לעבוד ככה כל כך קשה, ואם אתה לא תעזור לה, היא בסוף תתמוטט, ואז יהיה הכי גרוע, כי אז לא יהיה מי שידאג לך. אתה מוכרח לעזור
אימא זה משהו שאי אפשר בלעדיו. אבל, רגע, אני רוצה שבשבילי שאמא תעשה עוד ניסיון אחרון, היא יודעת שקשה לי, אני רוצה שאבא יחזור לבית. לא. אמא לא רוצה לעשות יותר ניסיונות, זה לא יצליח, ואתה צריך לקחת בחשבון שאמא לא יכולה לחיות רק בשבילך. ההורים שלך לא יכולים לחיות רק בשבילך, יש להם את החיים שלהם, קשה להם גם כן, הם לא מצליחים לחיות ביחד אחד עם השני, והם לא יכולים לחיות בשבילך. אמא ואבא לא חיים בשבילך, הם חיים בשביל עצמם, יש להם את החיים שלהם. הם ניסו לחזור הרבה פעמים ליחד אחד לשני, והם פשוט לא מצליחים, אי אפשר בכוח. אז אי אפשר להכריח אותם, אתה לא יכול להכריח אותם להיות רק בשבילך ולחזור רק בשבילך. אתה צריך להשלים עם זה, להבין את זה. להפך, גם לך, גם להם יהיה יותר טוב, שהם לא ביחד, וגם לך יהיה יותר טוב עם הזמן. אז תראה שבסופו של דבר יהיה טוב גם לך וגם להם, וכולם יהיה יותר טוב. אבל אתה לא יכול להכריח אותם. אתה פשוט לא יכול להכריח אותם בכוח, והם לא יכולים אי אפשר בכוח, אי אפשר לעשות דברים כאלה. אז לכן אתה צריך לדעת לאט לאט